نحن زي معدون روتري دالية الكرمل. معدون روتري زي هكام بخبرين شروح النتينة زي ما شمعفين أتام. ויש לנו נבחרת נהדרת של מועדון רוטרי שמתאגדת למען הקהילה והחברה בסיוע בכל התחומים. מייסד המועדון שלנו עורך הדין דוקטור אמל כמאל, שיבורך ביוזמה ובעשייה למען הקהילה. יש לנו באמת חברים שאפשר להתגאות בכל אחד ואחת מהם. נשים כרגע אין לנו, אבל אנחנו בשנה הקרובה הבאה עלינו לטובה, יש לנו הרבה פניות מנשים שמעוניינות להצטרף למועדון רוטרי ולהיות שותפות בעשייה ובתרומה למען הקהילה. ומהם אפשר, אנחנו המבוגרים, אפשר הגברים, נוכל ללמוד כמו שצריך. השנה אנחנו פנינו עקב המצב הכלכלי הנורא קשה ולא קל שיש היום בחברה בכלל ואצלנו במיוחד, בהיעדר אזור תעשייה שיכול באמת לתת פרנסה לשני בני הזוג. ואנחנו יודעים שמשכורת אחת היא משכורת שלא מספיקה לפרנס ולכלכל בית ביישוב, ולצערנו גם שני בני הזוג לא עובדים מחוסר תעסוקה או ממוגבלות רפואית. ואנחנו, זה תפקידנו כאן לתת, לנסות בדרכנו אנחנו לשפוך, לפחות לנסות לשפוך צל של חיוך על פניהם של ילדים ומשפחות נזקקות, שאלה המשפחות שלנו. השנה אנחנו, החברים נרתמו בצורה מאוד ייחודית כדי לנסות ולהשיג אמצעים למען אותה אוכלוסייה נזקקת. אנחנו, מה שמאפיין אותי באמת, שיש איזה בחור צעיר, חבר, שאמר משפט מאוד ענק, שהוא אמר, הכסף שלך נמצא אצל אחרים, לך תביא אותו. ובאמת אנחנו הולכים ומביאים אותו למען משפחות הנזקקות. פנינו בראש השנה, בתי הזיקוק תרמו לעיריית חיפה כ-300 חבילות של 50 שקל. יש לנו חברים מהכפר שעובדים בבתי זיקוק בתפקידים כאלה או אחרים. אחד מהם הוא יעקוב חלבי, שפנינו אליו ודרכו אנחנו השגנו 5,000 שקל מבתי זיקוק בחיפה, של יכולים להגיע ל-100 חבילות, שכל חבילה זה 50 שקל למען משפחות הנזקקות. אנחנו והמשפחות, אנחנו מועדון רוטרי והמשפחות הנזקקות, שולחים את תודתנו, הערכתנו והוקרתנו לבתי זיקוק ולנהלת בתי זיקוק, לוועד העובדים של בתי זיקוק וליעקב חלבי על המתנה המאוד חשובה בעת הקשה הזאת. יבורכו בכל ליבם. זכינו לתרומות מאנשים מהיישוב. זכינו מן ג'וניור למן חליל סמי והבה ל-10 חבילות של 200 שקל לילדים, וזו תרומה מאוד מכובדת שהאיש הזה מדי שנה נותן למען המשפחות. יש לנו עוד תרומות רבות, אנחנו מקצים 6,000 שקל למען בשר למשפחות הנזקקות. יש לנו מסעית של אוסם שאנחנו חילקנו, מחלקים. זכינו דרך מועדון רוטרי ישראל וביוזמתו של חברנו עורך הדין דוקטור אמל כמאל, שטרח יחד עם נשיא מועדון רוטרי אמל חלבי, להשיג משלוח די נכבד דברי עילית שטראוס, ומאוד מתנה מאוד יקרה של מתיקות שנסה להמתיק באמת את טעמם של ילדינו. ואני חושב שבעשייה שאני כרגע לא זוכר אותה, אבל יש לנו עוד כ-2,000 שקל של איזה חבר שולח לנו מחוץ לארץ, מארצות הברית, ועוד סכומים כאלה ואחרים שמגיעים ביד רחבה ובנדיבות לב וברוחב לב, שבאמת משמח את אותנו לראות שישנם אנשים עוד באמצע הדרך, אנשים טובים. אני רוצה באמת לברך את דינה נסרדין עם המועדון הנוער הדרוזי על המסגרת המאוד חשובה ומאורגנת של בני הנוער שלנו, שדרכה משרישים את
רוח הנתינה לדורות הבאים בזה שאנחנו מחזקים את הערכים אצל בני הנוער האלה, וראינו איך הם שוקדים בהקמת 100, בבניית 170 חבילות עשירות של 150 שקל כל חבילה, שיחד בתהלוכה ססגונית שמרחיבה את ליבנו כשהגיעו למלביש לתרום אותם, להוביל אותם באהבה ובשייכות ואף בלחלוכית של דמעה מהתרגשות על כך שהם באים לעזור למשפחות הנזקקות. תבוא עליהם ועל דוגמתם הברכה מכולנו. היום יום שישי, אנחנו מעדון רוטרי בשעה 4 עד שעה 6, מ-4 עד 6 הבאנו את קוסם למען הילדים על חשבון רוטרי. אנחנו עושים את זה במפעל הפיס ביישוב, ומזמינים את כל בני הנוער עם הילדים שלהם, משפחות שלהם, ההורים שלהם, להיות בהופעה הזאת. היא תהיה הופעה מאוד חשובה לילדים, שלפחות תרומה צנועה שלנו, מעדור רוטרי למען המשפחות. אני מאחל לכל התושבי דליה, אחינו ואחיותינו, מכל הלב, שיהיה לנו חג שמח, חג שמח שנתחזק ברוח הרעות בינינו, באהבה, ביחס, בערכים, בכבוד, לדאוג אחד איש לרעהו. הפוליטיקה זה דבר שולי שרק מפרידה. אנחנו רוצים להיות אחים בעת צרה ואחים לכל דבר, שותפים מלאים בכל. אנחנו מאחלים לכם, לכולכם, שיהיה לנו חג שמח, ואינשאללה כל עם ואנתם אלף חיר. אני רוצה להוסיף עוד דברים שאולי ידידי אבו ענן שכח להזכיר אותם. אנחנו גייסנו במעדון קרוב ל-180 קילוגרם של דגים שחלקו גם למשפחות הנזקקות. עוד דבר חשוב ומעניין, שמעדון רוטרי דלית אל-כרמל המליץ, הן הנשיא והן החברים, לוועדה האזורית להבנה בין דתית ובין עדתית של רוטרי ישראל, בראשותו של מר הניל פאר, דור הוועדה ממעדון רוטרי חיפה, שהוא בעצם המעדון המאריח ב-12 לדצמבר 2008, ביום שישי הבא בשעה 9, כולנו נתכנס בבית הגפן לחלוקת מגן הנגיד של רוטרי ישראל 2008, במעמד ראש עיריית חיפה עורך דין יונה יהב, ויור הנהלת בית הגפן עורך דין ופאא זובי, ונשיא מעדון רוטרי חיפה המעדון המאריח גד כהן, ונגידת האזור גברת יעל לצרוס, שתעניק ועל פי המלצת המעדון הן הנשיא והן החברים, ולראשונה לתנועת מלביש בדלית אל-כרמל את נגיד הרוטרי שלה ל-2008, ושתקבל אותו נשיאת העמותה גברת סנא נטור על עשייה מבורכת של נתינה לכל האוכלוסייה בדלית אל-כרמל, הן דרוזים, הן מוסלמים והן נוצרים בעיר הכרמל. הואיל ואנחנו מאמינים שאנחנו עם אחד וחברה אחד וכפר גדול אחד ועיר אחת שבאה לתת לחברה ולעזור אחד לשני, וכך אנחנו צריכים להמשיך באותו תלם ובאותו דרך. אני רוצה לציין שגם לפני שנתיים זכה מהמעדון שלנו וגם בהמלצה שלנו מחבר המעדון מר לזי כדור על עשייתו לדו קיום אחווה בין העמים, והוא עד היום ממשיך בעשייה בהרצאות לדו קיום ואחווה בין העמים. זו בקצרה חלק מהפרויקטים הענקיים שעשינו, ולרקל החג לא נותר לנו אלא לאחל לכולנו שנת עושר, עושר, עשייה, אחווה ושלום, ושיהיה לך תמיד, ושיהיה נר לרגלנו תמיד את העיקרון הדת הדרוזית החשוב, מה שנקרא בערבית חבד אל-אחוואן, אחוות אחים, ושכולנו שנת רעות ועושר. ותודה רבה לכם, חג שמח.